מתחלפת עונה. כתבה ריקי זקן. היא מפגוש בענן אשר מוריד את הגשם. אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. היא מפגוש בשמש אשר את החום מפיצה. אומר לה שלום עם קפיצה. אני הוא הילד, והנה היא קרצה. אומר לשמש שוב עינה, היא מתחלפת עונה. אני הוא הילד המצפה לבואה.